בעוד ימים אחדים עם ישראל יחגוג את חג הפורים. כאשר אני חושב בעצם מהי מטרת החג הזה, האם היא מצטמצמת אך ורק על מנת שנזכור כי לפני 2200 שנה בערך ניסו להשמיד אותנו? התשובה הזאת נשמעת קצת מצומצמת מדי בהשוואה למציאות שבה עם ישראל מתקיים כבר למעלה מ-3500 שנה. כיוון שבהגדה של פסח אנחנו אומרים, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. גם חג הפסח, גם חג החנוכה וגם חג הפורים, אלו הם המועדים שבאים לציין את העובדה שאומנם אנחנו חוגגים נס מסוים שאירע לנו לפני כך וכך אלפי שנה, אבל זו לא מטרתו היחידה של החג, אלא להזכיר לנו שבעצם גם מה שקורה היום זה המשך ישיר לחג הפורים, זה המשך ישיר למזימת המן הרשע. עכשיו, אנחנו עומדים לקראת חג הפורים, ובחג הזה אנחנו מציינים את הזיכרון לנס ב4 דרכים, אשר כולם מתחילות באות מם. מקרא מגילה, מתנות לאביונים, משלוח מנות ומשתה. משתה הפורים זה מה שאנחנו עושים, סעודת פורים, אוכלים ושותים ושמחים ומספרים בניסי חג הפורים. נטיית הלב שלנו היא לנתק כל אירוע שבו עם ישראל ניצב מול סכנת השמדה ולהבדיל אותו מכל שאר האירועים שקדמו ומכל שאר האירועים שלאחר מכן באו, לצערנו הרב. נטיית הלב הזו איננה סתמית, איננה מקרית, היא באה מתוך רצון הטבוע בליבו של האדם לראות את המציאות, לבחון את ההיסטוריה בעיניים של צירוף מקרים ארעיים בלבד. לצורך מטרה זו נרתמת גם התקשורת המלבה בתוכנו את הדחף הזה למצוא הסברים מקומיים, פרטניים, זמניים, לכל תופעה בפני עצמה בה עם ישראל ניצב מול סכנת השמדה. כאשר מטרת אותו דחף היא להשכיח מאיתנו בעצם, שלא מדובר רק באירוע מקומי, אלא בחוליה מתוך שרשרת ארוכה של ניסיונות השמדה. מי זוכר כיום את עבדול נאצר? מי מדבר כיום בכלל על סדאם חוסיין? כולנו מתחפרים ומתפקצ'צ'ים אך ורק באיום האיראני, מה שקדם לו לא קשור בכלל, ואם יחולו חלילה איומים אחרים בעתיד, גם הם אינם קשורים זה לזה, וממילא אנחנו גם פטורים מלחפש את המשמעות של התופעה הזאת של עם ישראל הניצב בפני סכנת מחיקה, לפני סכנת ג'נוסייד מאז שהוא נוצר. בא חג הפורים לומר לנו, רבותיי, זה לא ככה. בכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו, וכפי שכתוב במגילה, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. והתפקיד שלנו לחבר את כל האירועים האלו ולזכור כי יש להם מכנה אחד משותף. תפקידו של חג הפורים להזכיר לנו שהאירועים הללו אינם מקריים, אינם חד פעמיים ואינם מנותקים זה מזה, להזכיר לנו שיש לנו תפקיד בעולם. זה שסביבנו קמות אומות המנסות למנוע אותנו מלקיים את התפקיד הזה, עלינו לסמוך על כך שיש מי שברא אותנו, ומי שברא אותנו והטיל עלינו את התפקיד הזה, הוא גם ידאג כפי שדאג בעבר, וכפי שגם ישמור עלינו בעתיד מפני כל אלו הקמים עלינו לכלותנו, וזאת בעצם מטרת שמחת חג הפורים. תודה על ההקשבה.